בדרך כלל מי שמצלם אותי תמונה ראשונה שקונה אצלי מסריטה, אני נמנע שיצלם אותי, למה היא עלולה להתקלקל כמעט על בטוח. אבל כשאני מצלם אנשים, גם מצלמה מקולקלת מצלמת, יותר טוב באשר אני רופא. יותר טוב מרופא. כמה שווה המצלמה? כמה שווה איכשהי? יש כמה שאלות. אתה רוצה למכור או לקנות? איך? אני לא רוצה למכור, אני רוצה לקנות עוד אחת. חדשה. רק חדשה. יש לי כל הזמן, אני חייב את זה באוטו כל הזמן. יש לי כל הזמן לוקחת, אני רוצה לקנות עוד אחת. אתה רוצה הזדמנות כזאת? יש לך? יש. אני מחפש משומש. כן, תן לך. חצי מחיר. יאללה, תלוי. גמן. פשוט אני מבסוט ממנה מאוד. היא מצוינת. אתה יודע מה? היום הזמנתי 20 כאלו. מה אתה אומר? שכך אלו, אני אראה לך. עוד רוב. זה לא אותו דבר. אותו זיפט. אותו זיפט. 20 הזמנתי היום. כן. אני מזמין לך. כמה תשלומים? איזה תשלומים? תשלומים. זה לא מצלמה של 200 שקל. איזה תשלומים אתה רוצה? כרטיס אשראי. אם עשיתי מחיר מיוחד, יש 3.5% פלוס. אם הייתי רק מצלם ולא בביזנס, היה גם יותר טוב. אני תובע בביזנס הזה. זה לא כל כך הנאה גדולה כשאני מחפש עד השעה, שעה וחצי ועד שאני מוצא אותה. איפה שמתי אותה? זו בעיה. פעם ניסיתי להכניס מחשב פה, והמחשב התבלבל. ישבתי כמה ימים על מחשב לרשום מה שיש, והמחשב התבלבל. עכשיו עשיתי קפה ושמתי את הכוס על יד המחשב. הקפה נשפך על המחשב. אחד זרקתי, וזה עם הקפה גם זרקתי, כי נראה לא מתאים לי מחשב. אז לא מחשב, נשאר לי רק הראש. מישהו ביקש ממני פעם מדאור מיוחד. אמרתי לו, יש לי. אחרי חודשיים הוא צלצל מנתניה, אמרתי לו, אין לי. אומר לי, בזמן האחרון אתה מכרת דבר כזה? אמרתי לו, לא. שטק סגר את הטלפון, ואחרי שעה וחצי היה פה. אמרתי לו, אמרתי לך, אין לי, מה באת מנתניה? אז הוא אומר, לפני 8 חודשים היה לך. ואתה לא מכרת, חייב להיות. חיפשתי אותו 3/4 שנה, ומצאתי אותו בסוף. בינתיים כשמצאתי את המדאור של הפנטור, גיליתי איזה 5-6 דברים שלא ידעתי, הם שביקשו ואמרתי, אין לי. הלו? הלו? כן, ברוך השם. כן, חביבי. המכסה של העדשה, איזה קוטר? מכסה 72 ינעלדין, הוא צריך להיות. איזו עדשה זאת בדיוק? לא מכסה רצית. רצית מגן שמש, לא קוראים לזה כובע. אולי נקרא לזה כובע במקום מגן שמש באמת? יש לך, אני משוכנע ש... יכול להיות שיש לי. הרגו אותי, אני עכשיו את הדשה. תוציא. 105.8? בשביל מה לך? בשביל מה? אני צריך
זה שיגעון, אפשר להשתמש בשתיים, חבל על הכסף. בינינו, לא. מתעצל להביא, יאללה. לא, לא, לא. לא, זה בשביל מישהו, באמת. לא, זה חבל על הכסף. טוב, יאללה. בגיל 6 אני הייתי צלם כבר. גיל 6? בגיל 6 הלכתי עם מצלמה, וכשהסתובבתי ברחוב לא ידעו מה הכלי הזה. איפה נולדת? בעיר גן עדן, 36 מייל מבגדד. ממש עיר גן עדן. לא ידעו מה זה מצלמה אז. שם עסקת בצילום? כן, הלכתי עם מצלמה בוקס המרובעת. בחיים. כן, עד עכשיו יש לי אותה בבית. בצילום זה למוזר. ויש לי מצלמה גם שארבע מלחמות הלכתי איתה. זה רטינה עם הגרמושקה שמתקפלת ששם בפאוץ'. מלחמות ישראל צילמת? איזה? במלחמות? כן. עשיתי בצליחת התעלה 500 שקופיות, ואני רוצה לסדר את השקופיות מלפני 50 שנה, לא, ו-40 שנה. אז מי יעשה לך את זה? אתה צריך לדעת לי דור לך, מה? בגלל זה אני רוצה לצאת לפנסיה. שלום יעזור לך ותגשים את החלומות שלך. זה איזמוס. יש פה חנות 200 מטר. אולי נהיה שותפים, מה אני יודעת? מאיר, אתה תשקיע. העידן החדש זה עידן הדיגיטלי. עזוב, נכניס גם דיגיטלי. היום את כל הקומות. נכניס גם דיגיטלי ואת ה-16 מילימטר גם שלך. נכניס אותה. הכל, הכל יהיה שם. חנות 200 מטר. תסגור לי את האוברדרפט. אני אסגור לך את האוברדרפט. זה הכל, זה. ונעשה חנות. לתפארת. לתפארת. ונשים שולחן שמישהו מומחה יסביר על כל דבר. וגם כוס קפה לתת ככה. אני אומר לך, יש לך להשקיע? יש לך? היום לי, אני רואה את המצב של צילום, אני לא חושב שיש עתיד כל כך מזהיר להשקיע סכומים כאלה. תשמע, אתה טועה. אתה בכלל טועה. למה? הצילום לא יורד. לא, הצילום לא יורד. רק הרווחים אין. הציוד הולך ומשתכלל. וכל מה שיהיה בעוד שנה, שנתיים, אני חושש מאוד שכל מה שיש לך פה. אחרי שנה, שנתיים, תחכה 40 שנה, נוציא מה שהיה לי לפני 40 שנה, נמכור אותו יותר. כן. גם למוזיאון זה טוב, לא ככה? סבלנות, הכל ייכנס למוזיאון. אהלן וסהלן. כן, חביבי. תשאל בנאען. יאללה, מי להתראות? להתראות בלי.